הדוברת הבאה שלנו, מעיין רווה, המנהלת האקדמית של חממת חיפה לחקר הדתות באוניברסיטת חיפה, עמיתת הומבולט באוניברסיטת פרנקפורט, את הדוקטורט השלימה בחוג למדעי הדתות באוניברסיטה העברית, שם התעמקה ביחסים המורכבים בין התיאולוגיה הנוצרית לסכסוך הישראלי-פלסטיני. מעיין עוסקת כיום במחקר על מנהיגות דתית, הבניית שלום ודיאלוג בין דתי, ונושא ההרצאה שלה בין הרוח לבשר, בחירה, הבטחה ותיאולוגיה פוליטית בנצרות בת זמננו. בוקר טוב, תודה. בעצם מה שאני רוצה לדבר איתכם היום, בתוך הכותרת הזאת של בין לימוד לפעולה, זה שאני רוצה לתת לכם את הצד של הלימוד. בעצם איזושהי מסגרת תיאולוגית לשאלות שמעסיקות אותנו כאן, על משיחיות, על יחסי יהודים נוצרים והסכסוך הישראלי-פלסטיני. והנקודת ההתחלה שלנו חייבת להיות עצם העובדה שבעצם התפיסה היהודית, המונותאיסטית, מביאה משהו חדש לעולם. החברה עד אז, אנחנו מדברים בדרך כלל על דתות שהן דתות, גם דתות של עובדי אלילים, כלומר שיש הרבה אלים, אבל גם שהן רואות את עצמן כדתות מעגליות. כלומר, אנחנו מסתכלים על ההיסטוריה לא כמשהו שמתחיל ונגמר, לא בציפייה כל הזמן, אלא בתור משהו של העולם יכול להיחרב ולקום ולהיחרב ולקום ולהיחרב ולקום. היהדות מביאה איתה בעצם גם את הרעיון של ליניאריות. כלומר, זה לא סתם שאלוהים בורא את העולם, אלא הזמן יש לו תמיד כיוון, בסדר? אנחנו תמיד נתחיל, יש לנו התחלה ברורה, בריאת האדם, יש לנו נפילה מהמקום שהיינו אומרים להיות, בין אם זה גן עדן, בין אם זה גירוש בבל והגירוש מהארץ המובטחת, ואז אנחנו בעצם חיים בעולם של ציפייה. זה מה שנמצא לנו גם ביהדות, גם בנצרות, גם באסלאם. כשאנחנו מבינים את זה, אנחנו צריכים להבין שבעצם ההיסטוריה היא זירה תיאולוגית. ואנחנו צריכים להבין כל פעם כשקורה דברים בהיסטוריה, איפה אנחנו נמצאים בתוך העולם הזה. ובתוך זה, שאנחנו תמיד בציפייה, כלומר העתיד נושא בתוכו איזושהי הבטחה, ההבטחה יכולה להיות הבטחה טובה לטובים ורעה לרעים, אבל באופן כללי אנחנו לא נשאר באותו מצב, וזה חלק נורא נורא בסיסי מההבנה הזאת. כשתחשבו על זה שהתפיסה המודרנית שלנו היום של קדמה תמידית, נכון, אנחנו מתקדמים טכנולוגית, אנחנו לא נהיה אותו דבר כמו שאנחנו עכשיו עוד 100 שנה, היא תפיסה אסכטולוגית שהבסיס שלה היא מחשבה יהודית, נוצרית או מוסלמית, של דת לינארית, שאנחנו לא עומדים במקום וגם שאנחנו לא חוזרים אחורה. אוקיי, בואו נראה אם אנחנו יכולים לעבוד באמת ככה. אז מהי משיחיות? וזו נקודה נורא חשובה, כי קודם כל, כמו שניסיתי להגיד קודם, כל הדתות המונותאיסטיות הן משיחיות. הכוונה אבל במשיחיות, זה לא סתם עצם העובדה שיגיע אדם שאנחנו נקרא לו המשיח, ויביא לאחרית הימים, יביא לאירוע הזה שישנה את המציאות. כשאנחנו היום מדברים על תנועות משיחיות, אנחנו מבדילים בין תנועות שמדברות על זה שיש איזושהי ציפייה רחוקה, אבל אנחנו לאו דווקא חיים אותה, והשינוי שאנחנו רוצים להביא הוא מעין שינוי כמותי, לא איכותי. כלומר, אנחנו רוצים להפוך את העולם לעולם יותר טוב, אנחנו רוצים לעשות שינויים בפה ועכשיו, אבל כשאנחנו מדברים על תנועות משיחיות, אנחנו מדברים על זה שיהיה שינוי איכותי. כלומר, מה שהיה יהיה שונה לחלוטין. סדר העולם משתנה לגמרי, וזה יבוא במעין שבר, זה יכול לבוא כמלחמה, זה יכול לבוא כיום הדין, יש לנו תפיסות שונות כאלה, ושבעצם אנחנו חיים בזמן ביניים של ציפייה, אבל ציפייה שהיא לא ציפייה בעתיד כזה של, טוב, אולי מתישהו אני אזכה בלוטו, זה לא, זה עוד רגע הכל משתנה. כשאנחנו נמצאים בציפייה כזאת של עוד רגע הכל ישתנה, אנחנו בעצם בהכרח נמצאים במצב שהוא מסוכן. קודם כל, אין שום סיבה למוסדות דתיים שמתווים את הדרך, אם עוד שנייה הכל ישתנה. אם אלוהים הוא זה שמגדיר את המהלך של הזמן.
בנוסף בעצם אנחנו, לא רק שאין סיבה למוסדות או אין להם כוח יותר, כי מה זה משנה אם הכנסיות יבואו או האפיפיור יבוא ויודיע משהו, כשבאותן חברות משיחיות, הכוח כבר לא בידיים שלנו, זה כבר בידיים של אלוהים, זה כבר אוטוטו משתנה. ולכן זה גם כר פורה לאנרכיזם. כי זה בדיוק זה, אין צורך בחברה מסודרת. אחת הדוגמאות הבולטות, אנחנו יכולים לראות מהברית החדשה, כשבאחד האיגרות שואלים את פאולוס, פאולוס היה בברית החדשה בעצם מי שמתווה את הדרך לכנסיות החדשות, לקהילות החדשות של הנצרות. ואחד מהשאלות ששואלים אותו זה לגבי נישואים. ופאולוס אומר, כן, ואפשר להתחתן, ואז הוא אומר, אבל בינינו, עוד רגע מגיע העולם הבא. אנחנו עוד שנייה ביום הדין, אז אתם יכולים להתחתן, אבל זה סתם. ביום הדין זה כבר לא ישנה. כלומר, הציפייה הזאת אומרת שאנחנו לא ממשיכים חיים נורמטיביים, אלא אנחנו בהתכוננות מתמדת. כשבעצם, עצם זה שיש לנו את הדבר הזה, את המשיחיות הזאת, את הציפייה הזאת, מצריך ברגע שאחרית הימים לא מגיעה, לייצר מערכות של ויסות. גם היהדות וגם הנצרות מייצרים לעצמן מערכות של ויסות של התפיסה הזאת, שאומרת, אנחנו עדיין נמצאים בתפיסה של ציפייה, אבל בוא נמצא דרכים לחשוב איך, למרות הציפייה הזאת, אנחנו יכולים לקיים חיים יומיומיים נורמליים, כי אחרת אנחנו נמצאים באנרכיה. והדבר הראשון שמחליטים זה שהגאולה בידי האל. כלומר, אנחנו לא יכולים להביא את הגאולה, זה לא במעשים שלנו להביא את הגאולה. חז"ל מוסיפים גם שאנחנו לא כופים את הקץ, זה עוד פעם, אנחנו לא מנסים בכוח, ואנחנו גם לא מחשבים את הקץ. אנחנו לא מתעסקים כל הזמן במתי זה יבוא. כל זה מערכת שאומרת, זה לא שאין לחיים שלנו היום השפעה על מה שהולך להיות בעתיד, כי אומרים זכו אחישנה, לא זכו בעיתה. כלומר, אם אנחנו עושים דברים חיוביים, אנחנו יכולים כביכול להחיש את הגאולה. אם אנחנו עושים חוטאים בעיני האל, אנחנו יכולים להרחיק את הגאולה, אבל בתוך זה מאוד מאוד אמורפי וגם ברור, פשוט תהיו טובים. זה לא אמירה של עכשיו הגאולה תתקרב או תתרחק. ובעצם חלק מהפחד ממשיחיות הוא זיכרון היסטורי מאוד מאוד חזק, גם של מרד בר כוכבא, גם של שבתאי צבי, של תנועות משיחיות שסיכנו מבחינת הקהילות היהודיות את היהדות, ולכן אנחנו צריכים להימנע מהם. ומה קורה בנצרות? אז הנצרות שונה פשוט כי היא לא דת הלכה. ולכן אין לנו איזשהו הלכה שכופה איסור של חשיבה משיחית, אין איסור על אקטיביזם משיחי, על ניסיון להביא את המשיח, אין זיכרון טראומטי של משיחי שקר, למרות שיש משיחי שקר בנצרות ויש לנו תנועות כאלה, אבל הן תמיד מוקצות מחוץ לנצרות, ולכן בכנסיות הגדולות, במיינליין, אבל גם בכנסייה האוונגלית, אין את הזיכרון הזה כמו שיש ביהדות של שבתאי צבי לדוגמה. או חלק אפילו יגידו של ישוע. והפעולה ההיסטורית היא יכולה להתאפס כמעין ציות אלוהי, והכי חשוב זה בעצם שהמשיחיות הנוצרית מתבססת על זה שהמשיח כבר הגיע. ישוע המשיח הגיע, אלוהים מקריב את בנו למען האנושות, ולכן הוא צריך להגיע עוד מעט עוד פעם. התיחום הוא מאוד מאוד ברור בין הצליבה והקימה לחיים, לבין ההגעה חזרה, השיבה של ישוע. עכשיו אני שנייה קופצת לזה, אנחנו נחזור לסגור את הכל, אני מבטיחה, אבל בעצם כדי להבין את ההקשר הזה לסכסוך הישראלי-פלסטיני, ליחסי יהודים נוצרים, ובעצם התפיסה האוונגלית, אבל גם הנוצרית באופן כללי על הסכסוך, אנחנו צריכים להגיד כמה מילים בעצם על הבסיס של יחסי יהודים ונוצרים. כשאני מדברת איתכם, אני מדברת על הצד הנוצרי. אז אם בתפיסה היהודית יש הברית בין האל לישראלי נצחית, נכון? היהודים יכולים לחטוא, הם יכולים לחזור גם, הברית לא מתבטלת, ויש לה משמעות גם אסכטולוגית. בסופו של דבר, באחרית הימים יש משמעות לברית של ישראל. התפיסה הנוצרית הבסיסית של הברית החדשה, ובעיקר שמתפתחת אצל
אבות הכנסייה, המאות השנייה והשלישית, היא שבעצם ישוע מממש בעצם ההגעה שלו, בעצם ההתגשמות בבשר, את כל ההבטחות שניתנו בתנ"ך. ולכן ההבטחות עצמן לישראל כבר התגשמו. ההתגשמות שלהם היה בזה שישוע מגיע, שאלוהים מקריב את בנו בשביל האנושות, ועכשיו הציפייה היא כבר לא לאותן הבטחות לעם היהודי או לעם ישראל באותה תקופה, אלא לעולם כולו. ההבטחה שאנחנו מחכים לה עכשיו היא יום הדין. היא החזרה של ישוע ותחילת הגאולה, או המעבר לעולם הבא. עכשיו, שצריך להבין, יש לנו פה בעיה. כלומר, הנצרות צריכה באיזשהו דרך להתנתק מהחשיבה שהיהדות היא קבוצה נבחרת. פשוט מתוך הצורך הפנימי שלהם אל מול האלוהים, וזה, תחשבו מעין תחרות בין אחים, למה האח הבכור לא מקבל אלא האח השני, אני צריך להבין איך בכתובים כתוב לי שהיהדות היא העם הנבחר, אני בא ומביא בשורה חדשה, מה אני עושה עם היהדות? כי בעצם אני לא יכול, הנצרות לא מסוגלת להחזיק בו זמנית גם את הבחירה ביהדות, באותה צורה עם הבחירה בנצרות האוניברסלית, ואנחנו צריכים כל הזמן להבין, השיטה הרגילה היא פשוט, יש את הבחירה ביהדות, היא קרתה, היא רלוונטית, ואז ישוע הגיע והיא עברה להיות בחירה בעולם כולו. ישראל הפכה להיות הכנסייה. היום אנחנו קוראים לזה אחרי מלחמת העולם השנייה והשואה וועידת ותיקן, מתייחסים לזה כתיאולוגיית החלפה, וגם נחזור לזה שזה בעצם יש בה גם שורשים של אנטישמיות מבחינת הרבה אנשים, כי בעצם היהדות לא סתם הוחלפה, אלא היא הודחה בגלל החטאים של העם היהודי, בגלל שהם לא הכירו במשיח, בישוע המשיח בעצם אלוהים עוזב אותם ועובר לשער. ואז יש לנו את זה, ויש לנו בעצם את האמונה שהטענה הראשונה היא שאנחנו יכולים להגיד את זה שהיהדות תמיד המשיכה, אבל גם אז אנחנו צריכים לחשוב איך אנחנו עושים את זה, ועוד רגע אני אראה לכם את השיטות השונות. אבל בכנסיות, במיינליין צ'רצ'ס, אנחנו קוראים להם במיינסטרים, הקתוליות והפרוטסטנטיות, הניסוח של אוגוסטינוס הוא בדרך כלל מה שהחזיק, זה אומר שהיהודים נושאים את כתבי הקודש, אך לא את משמעותם המלאה. יש משמעות לעצם הקיום של היהדות, דווקא בזה שהם הוכחה לזה שהנצרות ניצחה, כי היהדות קיימת, אבל בשוליים של החברה, תמיד מוחלשת, אנחנו משמרים אותם כעדות, אבל זה גם עדות לזה שאחרית הימים עוד לא הגיעה. כי בסופו של דבר, באחרית הימים כולם צריכים להיות נוצרים. אז זה גם עדות לזה שאנחנו בתקופת הביניים. לכן המחשבה על עם ישראל, על היהדות, הופך להיות עניין של העבר. הוא כבר לא רלוונטי מבחינתנו, ישוע הגיע ואנחנו מתחילים היסטוריה חדשה. ואז יש לנו בעיה, כי ישראל חוזרת להיסטוריה. עכשיו, צריך להבין את הרמה שבה ההקמה של מדינת ישראל מייצרת בעיה תיאולוגית עמוקה. כי אם אנחנו מנסים לייצר בנצרות הפרדה בין עם ישראל המקראי, שהם היום העם היהודי, לבין הנצרות שהם הישראל החדשה, אם אנחנו מדברים על הבחירה כמשהו שהיה קיים בעבר, ואין לו כבר משמעויות היסטוריות, מה קורה כשקמה מדינה יהודית, ולא סתם שקמה מדינה יהודית, היא קמה בארץ הקודש, ועוד ברוב חוצפתה, קוראת לעצמה ישראל. היא מקשרת את עצמה ישירות לעם המקראי, שלא ניתנה ההבטחה, וכמה על פי ההבטחה הזאת מבחינתם. אז איך אני מסביר את החזרה של ישראל להיסטוריה? האם יש לה משמעות תיאולוגית? הרי אנחנו כל הזמן עסוקים בחשיבה של ההיסטוריה, יש מקום תיאולוגי. אם אנחנו חיים בחשיבה לינארית, הרי מה שקורה צריך להראות לנו איזה שלב אנחנו נמצאים. ושוב אני אומרת, אנחנו יכולים גם לא לעשות את זה, אנחנו יכולים, והדוגמה הטובה לזה, לדוגמה אצלנו, זה העולם החרדי, לנסות לא לפרש את התנ"ך דרך ההיסטוריה, אלא להניח שאת ההיסטוריה צריך לפרש דרך התנ"ך.
זה הבדל כאילו דק, השאלה היא, האם אתה נותן משמעות לאירועים היסטוריים? גם הנצרות לא תמיד ובמשך שנים לא דווקא נתנה משמעות לאירועים ההיסטוריים שקרו במהלך הזמן, אלא שמרה את המשמעות של האירועים שקרו בכתבי הקודש, ולפעמים לקחה אותם כסימבוליות לפי האירוע הזה, אנחנו יכולים לדמות מה קורה אצלנו, לחפש אצלנו איזה משמעות, אבל זה לא משמעות אסכטולוגית של מה יבוא באחרית הימים. אז השאלה היא בעצם איך אני מתמודד עם זה שקמה מדינת ישראל, האם אני צריך להתייחס אליה כישות פוליטית רגילה, או האם יש לה משמעות תיאולוגית? ואם יש לה משמעות תיאולוגית, מה זה אומר על הקשר שלנו הנוצרים, בינינו לבין האלוהים, שפתאום העם הנבחר שלו הקודם חזר ומקבלת כביכול תמיכה מעצם הקמת המדינה, אם אנחנו רואים את זה כפעולה של חלק מהתוכנית האלוהית. ויש לנו שתי תגובות מנוגדות, שננסה להסביר אותם עכשיו, בסדר? יש לנו את האבנגליזם, שרואה בזה אישור נבואי ברור, שמחיה את המחשבה המשיחית של אחרית הימים, ויש לנו את המערב ותיאולוגיות פוליטיות באירופה, שעל בסיסם גם מתפתח תיאולוגיית שחרור שדיברנו עליהם טיפה מקודם, וגם תיאולוגיית השחרור הפלסטינית שנגיד עליה כמה מילים. אבל נתחיל עם להבין את התפיסה האבנגלית, בסדר? וכשאני רוצה להגיד קודם כל שהרעיון של אבנגליות הוא בעצם התפיסה של האבנגליות כמו שאנחנו נקרא לפונדמנטליזם, זה חזרה ליסודות. אנחנו רוצים לחזור לאיך שחיו פעם, לאיך שחיו בתקופה של האבנגלים, של הבשורות בברית החדשה, כשחלק מהחזרה הזאת היא גם חזרה לתחושה הזאת שהעולם שלנו בנוי סביב אסכטולוגיה, שהעולם שלנו בנוי סביב חשיבה על אחרית הימים. אז הגישה היא שבעצם ההיסטוריה מחולקת לתקופות שונות, ובכל תקופה האל פועל בכללים שונים, והגאולה, אנחנו בעצם יכולים לחפש את עצמנו בתוך השלבים האלה, למצוא איפה אנחנו נמצאים בגאולה. עוד דבר חשוב להגיד על האבנגליות, שזה כביכול סותר, אבל לא, זה שהנצרות האבנגלית מאוד מאוד מעריכה, או שמה בדגש לא על גאולה קהילתית, לא על גאולה חברתית, אלא על גאולה אישית. כלומר, כל אחד אחראי לדאוג ליכולת שלו להגיע לגאולה, ובעצם באותו מידה היא גם פועלת כל הזמן לאקטיביזם דתי פוליטי, שאומר שכביכול הוא סותר של שינוי החברה, אבל בעצם האקטיביזם הזה אני מוכיח את זה שאני נמצא עם הקבוצה שיגיעו לגאולה. אחד הדוגמאות להם לאקטיביזם פוליטי של אסכטולוגיה, זה לדוגמה השיח על הפלות. כי בעצם זה לא שאם כולם יפסיקו לעשות הפלות, אז אחרית הימים תגיע, אלא אם אנחנו רוצים להיות במצב של גאולה, כי אחרית הימים עוד תגיע, אז אנחנו צריכים להפעיל את המוסר הנכון, כפי שאנחנו מקבלים על אותו מכתבי הקודש, כשהקריאה היא מאוד מאוד מילולית של כתבי הקודש, ולכן אם זה אסור, אז זה אסור. אוקיי, אז מה זה אומר הרעיון האבנגלי? אנחנו מדברים על זרם ספציפי בתוך האבנגליות, האבנגליות הציונית, של דיספנסיוליזם, שמבחין באופן חד בין ישראל לבין הכנסייה, כשההבחנה היא בעצם הם אומרים, אנחנו לא מבטלים את הבחירה ביהדות אף פעם. היהדות נשארת, נבחרת בעיני האל, אבל אנחנו מפרידים בין בחירה בבשר לבחירה ברוח. כלומר, ישראל נבחרה בבשר, אחרי ישוע, מי שמאמין בישוע וממשיך עם ישוע נבחר ברוח. זה לא סתם שגם בהמשך להרצאה של זה, כי יש הרבה גם בתוך תיאולוגיות השחרור הפלסטיני שאומרים, אתם קוראים לנו, לתיאולוגיה שלנו, מאשימים אותנו באנטישמיות, אבל זו התיאולוגיה הכי אנטישמית שיש. כלומר, החלוקה הזאת שמחלקת בין רמות מוסריות של הבחירה האלוהית, ושם את היהדות כבחירה בבשר,
שהוא תמיד משהו יותר ארצי, יותר גשמי, ולא עם הרוח של הבחירה בישוע. אז ישראל לא מוחלפת, אלא הן תמיד נשארות נפרדות, ולכל אחד מהן יש תפקיד ייחודי ומוגדר בתרחיש האסכטולוגי של אחרית הימים. אז בעצם הבחירה ביהדות היא עניין פונקציונלי שצריך להביא אותנו לאחרית הימים. ויש הסדר מאוד מאוד ברור של השלבים מהחטיפת המאמינים האמיתיים לשמיים, דרך תקופה של סבל עולמי, עד שיבת ישוע, ותקופה של 1000 השנים של מלכות ישוע. בתוך המחשבה הזאת, ירושלים והמקדש הם תחנות לתוך האירוע הזה, לתוך ההיסטוריה הבנויה שאנחנו כבר יודעים איך היא תיראה. ולכן, בלי שליטה של יהודים על בית המקדש השלישי, לא יגיע אחרית הימים. זה פשוט, זה השלב הבא. ולמה האוונגליזם הציוני צמח כל כך, ובתוך זה אני רוצה גם לקשר אותנו למשיחיות היום שאנחנו רואים בישראל, כי הן משולבות ביחד, ואי אפשר להפריד אותן, זה שלהבדיל ממה שאנחנו מכירים, לדוגמה בזרמים יהודים, שמשיחיות באה ממשבר, בחשיבה הנוצרית, המשיחיות היא לא דווקא חייבת לבוא ממשבר, כי הרי אין לנו שיטות של ריסון של משיחיות, אלא אני יכולה לנבוע מההיסטוריה. ואני רוצה להראות לכם כי גם הנצרות המערבית מקיימת את אותו תהליך רק בצורה שונה. ולכן האירוע העצום הזה שהיה ההקמה של מדינת ישראל, אומר אוקיי רגע, אנחנו לא יכולים להתעלם מזה. זה הוכחה להתגשמות הנבואה, ולכן אנחנו צריכים להתחיל לחשוב מה המשמעות הזאת מבחינתנו כמי שמחכים לאחרית הימים, ואיך אנחנו יכולים להכין אותנו, את עצמנו. בהמשך לזה, ומה שבאמת הוא נקודת המפנה הגדולה ביותר, גם בתוך היהדות, היה מלחמת ששת הימים. כשהסיפור הזה של דוד מול גוליית, מדינה קטנה שמצליחה להילחם ולנצח את כל מדינות ערב, זה חייב להיות קשור לאיזושהי התערבות אלוהית. אין דרך אחרת להבין את זה, וזה לכן חייב להיות מובן בהבנה של חשיבה משיחית אסכטולוגית. וההתחזקות הזאת של הציונות האוונגלית בארצות הברית, באה בד ובד ובהשפעה הדדית של ההתחזקות של המשיחיות בתוך החברה הישראלית, של הממשיכים של הרב צבי יהודה הכהן קוק, שבעצם מתחילים לדבר על הנבואה שלו, שהייתה כמה שבועות לפני ביום העצמאות, 3 שבועות לפני המלחמה, שאומר אי אפשר לשמוח כי איפה ירושלים שלנו, איפה יריחו שלנו, איפה המקומות הקדושים, ו3 שבועות אחרי זה, הנה, המקומות הקדושים פה איתנו. זה משהו, זה בעצם מעין נבואה שמגשימה את עצמה ומוכיחה לנו את המעורבות האלוהית. והחשיבה הזאת שבעצם מהרגע הזה אנחנו צריכים להמשיך לפעול בכיוון הזה, היא חשיבה שמתפתחת שוב ביהדות, בציונות הדתית המשיחית בזרם מסוים, ומחזקת ומתחזקת על ידי הנצרות האוונגלית שרואה את אותו כיוון, מבינה את זה באותו צורה. ולכן בעצם מה שאנחנו אומרים זה שההיסטוריה מאשרת את התיאולוגיה. האירועים ההיסטוריים מאשרים לנו את החשיבה התיאולוגית. עכשיו אני רוצה להראות לכם את זה רגע מהצד השני, כי כמו שאמרתי, השאלה של היחס להיסטוריה והשאלה של העולם, של איך אנחנו רואים את העתיד, קיימת בנצרות בבסיס שלה. והיא מאוד מאוד, נקפוץ על זה, והיא מאוד מאוד חשובה גם בנצרות, גם כדי להבין את הנצרות המערבית. הנצרות המערבית, גם היא מתייחסת להיסטוריה, וגם היא משנה את החשיבה התיאולוגית שלה, בהרבה מובנים לאור ההיסטוריה, כשאנחנו כמה וכמה תיאולוגים עיקריים בעולם הנוצרי המערבי, בין אם הכנסיות הפרוטסטנטיות או הקתוליות, יורגן מולטמן מהכנסייה הרפורמית הגרמנית, והקרדינל מצ מהכנסייה הקתולית, מדברים על השואה כשבר.
באמירה כזאת שיש ציטוט מאוד מפורסם של מצ שאומר, אין לי דרך לדבר על אלוהים, אין לי דרך לחשוב על תיאולוגיה עם הגב לאושוויץ. כלומר, אם אני לא אתייחס למה שקרה, אם אנחנו לא נעצור ונבין שיש פה שבר, שאנחנו לא יכולים להמשיך קדימה בלי להתייחס אליו, אנחנו מאבדים את המשמעות של התיאולוגיה שלנו. והפתרון שלו הייתה, אבל התפיסה שלהם הייתה היא גם מאוד אסכטולוגית, גם שאלה על איך אני מבין את ההמשך, אבל האסכטולוגיה הייתה לא עוד מעט יגיע אחרית הימים, אלא גם של מצ וגם של מולטמן, השאלה היא מוסרית. מה המקום המוסרי שלנו ככנסייה? ואז מה התפקיד של העתיד? התפקיד של העתיד הוא, של החשיבה האסכטולוגית, שהחשיבה קדימה, הוא רק לתת לנו תקווה, שיכול להיות יותר טוב, שיש משמעות למה שנעשה עכשיו, שאנחנו לא יכולים להמשיך את המצב כמו שהוא קיים. ולכן, קודם כל, ואחד הדברים הראשונים שקורים, זה בעצם הביטול הזה של המחשבה של תיאולוגיה של החלפה, שהנצרות באה והחליפה את היהדות. כי אותה תיאולוגיה מבחינתם, שיש בה בסיס לא מוסרי ולא שווה, מייצרת מצב שבו האנטישמיות גואה באירופה, ויש לה משמעויות גם שמובילות לשואה. ובעצם אנחנו נכנסים מבחינתם למצב שבו, זה לא שאנחנו עדיין באותו שלב, אולי שלב אחד בין הציפייה לבין אחרית הימים, כשאנחנו לא באמת מחכים לאחרית הימים, אבל אנחנו גם לא מוכנים להישאר במקום, ואנחנו נעשה את השינוי מבפנים. והשינוי יהיה שינוי מוסרי. השינוי יהיה שינוי נגד, אני מסיימת, נגד חוסר צדק. ואז אנחנו קופצים קצת על, רק כדי להגיד משהו על ישראל ועל הנצרות הפלסטינית. הנוצרים הפלסטינים נמצאים פה באיזושהי נקודת מפנה מאוד מאוד קשה. מצד אחד, יש לנו את הנצרות האוונגלית שדיברנו עליה, ומצד שני, מה שהרבה יותר מטריד להבנתי את הנצרות הפלסטינית ואת תיאולוגיית השחרור, היא לאו דווקא הנצרות האוונגלית, אלא אותו תיאולוגיה פוסט-שואה, שמנסה לתקן את היחס של העולם הנוצרי המערבי ליהדות, ועל בסיס זה גם מייצרת תמיכה במדינת ישראל. כשבעוד הפלסטינים מבינים, ממשיכים את אותו קו מחשבה שגם מוביל לתיאולוגיות שחרור במקומות אחרים, שאומרים שזיכרון היסטורי וטרגי הוא חשוב ומשמעותי תיאולוגית, הם שואלים שאלה מאוד מאוד, מאוד מאוד מרכזית. וזה, האם ההבטחה האלוהית יכולה להצדיק אי צדק מתמשך כלפי עם אחר? כלומר, במין אמירה כזאת לנצרות האירופאית שאומרת, אתם רציתם לפתור את הבעיות שלכם, ראיתם את השואה כשבר, דיברתם על היחס לאחר המדוכא שהוא היהודי, ופתרתם את זה על חשבוננו. והחזרתם את ההבטחה ביהדות, אבל האם זה אומר שהיהודים עכשיו שווים יותר מאיתנו, הפלסטינים? פלסטינים הנוצרים, פלסטינים ומוסלמים, או כל אחד אחר. האם אתם יצרתם היררכיה חדשה בעצם הניסיון לתקן? אני אסכם במשפט אחרון להגיד, אני מתעסקת, ומה שאני מנסה להראות לכם כאן, זה שדת ופוליטיקה הם אף פעם לא נפרדים. כל ניסיון לייצר מחשבה כאילו אנחנו יכולים להפריד אותן, הוא טעות מבחינתי, ואני חושבת שכדי להבין באמת את התהליכים, אנחנו חייבים להסתכל כל הזמן במקביל על שני הקווים האלה. זה אומר שאנחנו צריכים להבין את החשיבה התיאולוגית ולא לזלזל בה, באותו מידה שאנחנו צריכים להבין את הקונטקסט הפוליטי ולא לזלזל בו, כך שכל אמירה תיאולוגית יש לה משמעות פוליטית, וכל אמירה פוליטית יש מאחורי החשיבה התיאולוגית.